עכשיו אנחנו ננסה, מה זה אימהות? אימהות, אימא. אבל פה שם התערוכה הוא אחר. אי, א', י', מקף מחבר, מהות. זאת אומרת, דווקא ההפך. חוסר מהות? חוסר מהות. אולי אי של מהות? וזאת תערוכה. ו11 אומניות. אז תכף אנחנו נברר את העניין הזה באופן מסודר. עם נורית טלטן, ערב טוב לך. ערב טוב. ועם שירה ריכטר, ערב טוב גם לך. טוב, אז קודם כל, מדוע בחרתם לפתוח את התערוכה הזאת, שתכף תגידי איך היא מתקיימת, מתי פתוחה לקהל וכו' וכו', מדוע בחרת דווקא בנושא של דיכאון אחרי לידה? אי מהות. מדוע בחרתי בנושא? אני עצמי יוצרת אמנות, וחוויתי דיכאון אחרי לידה לפני כשנתיים, ומאוד עניין אותי לראות אם יש חומרים בנושא, גם בשביל עצמי, בעצם קודם כל בשביל לצאת מהמצוקה, מה שנקרא לשתף אחרים, וגיליתי שיש איזה טאבו של שתיקה מאוד גדול, לא מדברים על העניין, יש איזושהי בושה מאוד גדולה, מסתירים את זה, כל אחת מיד מאוד מאושרת שהיא ילדה, והרגשתי מאוד בודדה בחוויה שלי, בחוויה האישית של הדיכאון, ולאט לאט שהרגשתי ככה שאני יותר עם כוחות ואני שבה לעצמי, החלטתי שאני חייבת להשתמש בכלי האמנות, בכלים האוצרתיים שלי כעוצרת, ולצאת בתערוכה בנושא. הלכת לחפש עבודות שקיימות, או פנית לאומניות שייצרו לטובת אוסף כזה ותערוכה כזאת? אז ראשית כל, חשוב לציין שטרם יצאה תערוכה בנושא זה עד כה בארץ, וגם לא נכתב מאמר בנושא זה בארץ, שקשור לדיכאון ואמנות, וגם כנראה לא בחול, כך שממש הייתי צריכה לטור אחרי האמניות שחשבתי שימצאו עניין ורגש לנושא, ולבקש מהם שייצרו במיוחד... מהדברים שאנחנו ראינו פה היו דברים מאוד קשים, הרגע הזה ככה חלף, אבל הייתה שם אישה, אני לא יודע של מי היצירה, שהייתה כאילו מול גולגולת של יעל יודקביק, היצירה הספציפית הזאת? דברים קשים. מה את תרמת לתערוכה? אני תרמתי מהפרויקט שלי, האם הבת ורוח הקודש, שזה צילומים של אנחנו לא נראה אותם, את יודעת, הם קשים מדי לצפייה, אני כבר אומרת לך, אל תחפשי אותם על המסך. באמת? כן. עד כדי כך? עד כדי כך. אני לא יודע כי לא ראיתי. הם מאוד אסתטיים. הם מאוד, מסתבר, לא קלים לעיכול, כמו המצב ששרויים בו כשנמצאים במה שאסור לקרוא מבחינת דיכאון אחרי לידה. זה מחמאה. אז עוד יותר חייבים להגיע לתערוכה, כי שם הגיע הזמן לראות את הדברים. אז בואי תגידי, באמת, קודם כל צריך להגיד שאת אימא לתאומים. כן. וחווית דיכאון, לא דיכאון אחרי לידה. לא. אני מסרבת לקרוא לזה בשם דיכאון אחרי לידה. אני מאוד, אני חושבת שזה מצב, זה יותר נורמלי לחוות את הקושי מאשר את הג'וי, את השמחה. אני חושבת שזה, יש הרבה יותר נשים שהן חוות את מה שקוראים לו היום דיכאון אחרי לידה מאשר בסטטיסטיקות. עובדה, אני מכירה הרבה נשים שהן לא נמצאות בתוך הסטטיסטיקה, שהן חוו דברים דומים. אני חושבת שזה לא בגלל הורמונים, או זה לא בגלל האישה עצמה, אני חושבת שזה בגלל איזשהו קונטקסט שהאישה פוגשת, בגלל שזה מצד אחד דבר של שמחה ודבר חיובי, וזה באמת דבר חיובי וגדול. מצד שני, זה גם כל כך עוצמתי, מבחינת גם הגוף, המעבר, המהפך הדרמטי של הגוף. שלזה קוראים הורמונים, דרך אגב, למרות שזה לא הורמונים? תשמעי, כשחותכים אותך באיבר מין, זה לא הורמונים, זה עבר ניתוח, ותפרו אותך, ואחרי זה את אמורה לשבת ולהניק עם זה. והכאבי תופת האלה, שאין להם שום מקום לשים אותם, מבחינת הקבלה של הסביבה, אז את מתחילה להרגיש משהו מוזר פה. כואב, בעצם, יש המון כאב, יש המון בדידות, יש המון קושי, יש המון, כלומר, זה מקום של אחריות שהיא ענקית והיא לא מסתיימת. אז איפה זה נתפס באופן חיובי? זה נתפס באופן חיובי רק בהבנה שהנה בא הילד שרציתי, אבל לא בעצם במהלך החיים, בתקופה הראשונה לפחות, כי במהלך החיים אז יש זיכרון של הכאב, התחום וכל הדברים האלה. אבל מה כוונתך איפה זה נתפס באופן חיובי? לידת ילד זה דבר חיובי בראש ובראשונה. בראש. גם בגוף. בשלב הראשון רק בראש. גם וגם. יש ציפייה חברתית מאוד מאוד גדולה, שכאשר ילדת, מזל טוב וזה יופי, ויש כאן עם האדמה ועם הטבע, והיא מיד אמורה לדעת להתחבר לתינוק. יש המון קשיים מול הציפייה החברתית לזאת, למה שקורה בפועל. הרבה פעמים האישה פשוט לא מצליחה להתחבר, אם זה שוב מסיבות הורמונליות, פיזיות, אם זה מסיבה רגשית, אם זה מחוסר ידיעה כיצד מטפלים בתינוק, החרדה העצומה שיש לה בטיפול בילד, שאין לה מושג מה עושים איתו, וכל זה בעצם מביא לה חרדה עצומה. שירה, אי, מהות, זה יכול להיות גם אי, במובן של אי זה דבר בודד, מוקף מים. מהות שהיא אי מבודד.
כן. או שזה חוסר מהות? מה זה אי מהות? אני חושבת שמה שיפה במילה הזאת, אי מהות, שזה מכיל את הכל. זה גם אי של מהות, שזה מהות ומשמעות והחיים, כלומר, מה יותר מזה הבריאה, וזה גם אי מהות, כי מה שקורה שאישה, שהיא יולדת, כל הפוקוס שלה הולך לדבר הזה. כלומר, היא מאבדת את המהות שלה כעצמה? כן, היא מתחילה להיות, היא צריכה, היא והזוג והסביבה אמורים להיות כל הזמן קשובים לדבר הזה, שהוא לא ישרוד בלי הקשב הזה. אבל מה שקורה שאם הסביבה לא עוטפת את האישה כמו שצריך, בחברות מסוימות זה קורה, בחברה במיוחד של החברה העירונית זה פחות קורה, אז היא יכולה להיכנס לבדידות מאוד גדולה, ניתוק מאוד גדול, ואם היא גאוותנית נניח כמוני או כמו נורית, אז היא גם לא תרצה להביע את זה או לחפש עזרה, או גם אין אנרגיה, כלומר במיוחד נניח אני תאומים. למי יש זמן לחפש? לא יודעים גם למי לפנות, הבעיה הגדולה שגם אם אתה רוצה לפנות לבקש עזרה, למי תפנה? עכשיו עינקת, עכשיו לא ישנת שעות, זה כזה לופ, ולמי תתקשרי? מי יעזור לך? ואם אין לך עזרה, זה מה זה לתת ביטוי יותר? לא לכולם יש. החברות לא מגלות, תראו, אתם לא הסכמתם לשים את העבודות שלי, לא מגלים, לא מראים, כלומר ההסתרה הזאת, יש כאילו הרבה נשים אפילו למשל, כאן בתוכנית את ההסתרה הזה, זה טאבו שלא רוצים להראות את האמת, נסתיר, למה? כדי שהצופה לא ייבהל, שהוא לא יראה, אוי, רואים את האמת, רואים כאן אמת קשה, אי אפשר לצפות בזה. אנחנו כן יכולים לצפות, לראות חיילים נהרגים ופשעים, אבל לראות את גוף האישה אחרי לידה, אי אפשר לצפות בזה, כי זה מפחיד, כי זה מזעזע, כי זאת האמת. אבל תראה, בכל זאת ישנה אמת מאוד קשה שמוצגת בטלוויזיה לאורך ולרוחב, ואולי אפילו יותר מדי. אז נשאלת השאלה, למה שמעו, קודם כל אני חף מזה, כי אני לא ראיתי את היציאה שלך, אני לא יודע אם אני אנחנו עדיין יכולים לעשות משהו חתרני, לגמרי חתרני. להראות לכם, תראו, אני יכולה להראות את הקל, ואז את הכבד. זה אחד מהעבודות הקלות מצד שמאל. וואלה. אני רואה, מה שאת מראה זה את בגידת, את הגוף המעוך, את הגוף הסדוק, את הגוף הפגוע, אבל... המצולק. כן. אבל הגוף זה מעטפת. כן. ואנחנו עוסקות במה שקורה בפנים. כן, תראי, יש מישהי שראתה את העבודה הזאת והיא אמרה, תשמעי, אין לי אפילו צלקת אחת על הגוף, אין לי קרע אחד על הבטן, אבל זה מה שאני מרגישה בפנים. עכשיו, ברגע שאת חושפת את הדבר הזה שנהוג להסתיר או בבגדים, או על ידי ניתוח פלסטי, זה כמו צעיף של קוסם, כלומר שקשור לעוד צעיף ועוד צעיף ועוד צעיף, את מוציאה את כל הסודות. מבינה? זה משהו שאיתו את מוציאה את הסודות האחרים. אני חייב להגיד לכם משהו. אני בן אדם זקן. אתמול ראיתי גול, כמו שלא ראיתי 60 שנה שאני צופה בכדורגל. 28 שנים אני מנחה פה בערב חדש, מה שאת עשית, אף אחד לא עשה לי אף פעם. ככה פשוט לעקוף אותנו מהצד ולהגיד, הנה זה. הנה האמת. וזה בדיוק העניין של התערוכה, להוציא את זה החוצה. נורא מעניין אותי, יש הבדל ביניכם, אני לא שואלת כמה, אבל יש הבדל גילאים ביניכם. אתן בנות שני דורות, או לא דורות, אבל שכבת גיל אחרת. סבתא שלי כאן. לכלכת. לא, אני צוחקת ככה. לא, אבל ברור שיש הבדל, נכון? בואו נגיד, את בת 46? 36. אוקיי. מי גילה לך? אוקיי, והילד שלך בן כמה? 2. ילד בן 2. את אימא 2, את אימא 6 שנים לתאומים. 9. 9, סליחה. 9 שנים, יש לך זה יותר בעצם התחילו באותו גיל. כן, מאוד. כן, נכון. זה עובר? מה? כל אותם הדברים שבאים לידי ביטוי בתערוכה, אותה התחלה קשה. עובר ומה זה משאיר? אני חושבת שהנושא של העוצמות של בכלל, להיות הורה, להיות אימא, והחוסר קשב של הסביבה, או חוסר קשב מדויק ומספק, ממשיך עד הסוף. אנחנו בקוצר זמן, אז בואו תגידו מילה אחת על התערוכה, מתי ואיפה, כדי שתהיה לתועלת הציבור. תודה. אז קודם כל אני כן חייבת להגיד משהו סטטיסטי. 1 מתוך 6 יולדות תסבול מדיכאון אחרי לידה, שזה המון. פשוט יש דרג של קושי בדיכאון, 1 מתוך 6 זה המון. זה קורה לשכנה, לחברה ממול, מבית ממול. אחרי 2 זה עובר? עבר לך? רק במילה, כן או לא? לי כן, אבל יש הלאה. כאלה שזה לא עובר להם. גם חשוב, אם לא מטפלים בזה. כדאי להגיד מה, מתי, איפה, איך. 5 למאי, גלריה דודו גרשטיין, שאימו גם חוותה דיכאון אחרי לידה. יום חמישי שבוע הבא, ב-20 לחודש יהיה גם שיח גלריה עם מיטב המומחים בתחום.
ומי שחווה ואנוכי. ולא אמרנו ששירה היא גם עוסקת בכלל במגדר, אבל זה די מובן מתוך השיחה. תודה רבה לשתיכם, תודה רבה מאוד על השיחה החשובה הזאת. את מתי סרי פגשנו